שלום ושבוע טוב לכם, מאצטדיון בלומפילד ביפו, מחזור 11, ובני יהודה תל אביב מארחת את מכבי נתניה. ברוך חוזר לבני יהודה לעוד הפיפה, כל דבר הם יגיעו למצב, הם יגיעו למצב, אולי עכשיו, בעדיפה טובה של חמאס. תום הורים כדור הורך. יפה יפה. והכדור נכנס, וזהו שער יפה מאוד לבני יהודה. 1-0 בדקה 23. עדיין בני יהודה. הלך יפה. וואה. עדיין קרוב מאוד. כדור עונשין מ-11 מטר? לא חושב. כן, אמנם נותן. פריד שורק לפנדל. והעדיפה של עמוס, וגם הבעיטה החוזרת. לא עובר. עצירה נהדרת של דני עמוס. בנדה עובר יפה מאוד. אני אמסור את זה לרגל. הולך לשער. עוד הזדמנות אחת, והכדור החד הזה פוגע גם בעמוד. מירון עדף את זה לא טוב. דורין מעלה את הכדור שלו. ועדיפה גדולה של מירון. זה כבר יפה של גביר. איזה יופי של תנועה. שופט מסתכל עליו, לא שורק. אני לא בטוח שלא הייתה פה השאלה של ואנדר קאפ. כדור ארוך ומדויק זה מגיע, זה יכול להיות גול. זה יכול להיות גול, וזה גם שער! ואנחנו ב-1-1. כל ההגנה של בני יהודה הייתה עם הפנים קדימה. בני יהודה עסוקה שם בספק הכשלה למוחמד גדיר, ואז יוצא הכדור הארוך הזה, הז'ובל חופשי לחלוטין. דיברנו על הכדורים הארוכים שעוברים מעל קו ההגנה. הז'ובל שוב מוצא עצמו לבד, ב-1-1 מול נירון, מסיים בצורה טובה. עזרא שולח את הכדור שלו קדימה. של פנדה, וזה צריך להיגמר בגול, וזה לא נגמר בגול. הכדור של פנדה היה קצת חזק מדי. נגמר 1-1 המשחק שלנו כאן בבלומפילד.